Yehezkel Bernat, אני עובד במייקרוסופט, מהנדס תוכנה, ובמקביל גם מתרגל בקורס תכנות מנחה עצמים במכללת הדסה בירושלים, עכשיו אנחנו משתמשים ב-C++. ורציתי לספר קצת על שלושה פייפרס ששלחתי, הגשתי לקומיטי לישיבה האחרונה שהייתה לפני שבוע, הסתיימה לפני שבוע וחצי, וככה לדבר טיפה על התהליך. אני חושב שזה מתחבר טוב, עדיין לא, אני לא הייתי בישיבה הקודמת, במיטאפ הקודם, והווידאו עדיין לא עלה לאתר, אז אני לא יודע בדיוק על מה מיכאל דיבר בפעם הקודמת בנושא, אבל אני כן רוצה לתת איזשהו רקע בסיסי. אז כן, יש לי פה גם סעיף שלישי של How to write a paper, שמדבר בעיקר על הכלים הטכניים של איך כדאי לכתוב paper, כנראה לא סתם בוורד, בצורה ישירה. אז על הנושא הזה, עם הזמן שמוקצב לי, אני כנראה לא אגיע לדבר עליו, אז תדעו שזה נמצא שם כרפרנס. אוקיי, אז קצת על מה זה WG21, על המבנה שלה, כדי שנבין את ההקשר של איפה הפייפר סופים. ושוב, אם אני משעמם אתכם ומיכל כבר דיבר על זה, אז צמדו לי. אז WG21 זו הוועדה של איזו שעוסקת ב-C++. המוצר שהיא מוציאה זה הסטנדרט. עכשיו, הוועדה כולה מתכנסת, בעצם יש כמה, אני חושב שלוש פעמים בשנה שמתכנסים, ויש ישיבה של שבוע שלם, שני עד שבת, כן, לא הכי ידידותי לילדים אורתודוקסים, אבל זה מה יש. והחלק הכי חשוב שלה קורה בעצם בשבת, שזה ההצבעה בפועל על הסטנדרט. עוד כל השבוע יש דיונים, יש הצבעות בחלקים הקטנים יותר, שנדבר עליהם עוד רגע, אבל ההצבעה בתור ככה של הוועדה בשבטה כ-WG21, הפול פלנרי, זה קורה בעצם בשבת, בסוף הישיבה, ואז מצביעים על כל ההחלטות שהתקבלו במהלך השבוע. זה מקבל את החותמת הסופית מבחינת הוועדה. זה נכנס למסמך, לדראפט הבא של הסטנדרט, ובסופו של דבר, כשמחליטים להוציא את הדראפט, שזה בעצם השלב שאנחנו נמצאים כרגע, לגבי C++ 20, מתחיל תהליך של לקבל את ההצבעות מה-National Bodies, לקבל מהם comments, לעשות תיקונים, ולהתחיל לגלגל את זה כלפי מעלה בוועדות האב של הוועדה הזו. אז יש את CS22 שמטפלת באופן כללי בשפות תכנות, זה צריך לעבור את האישור שלה, אם זה TS זה נעצר שם, אם זה אינטרנשיונל סטנדרט זה צריך לעבור הלאה גם לוועדה מעל זה שעוסקת באופן כללי בטכנולוגיה, ורק שהם נותנים את החותמת ויש כל מיני כללים איזה רוב צריך לקבל בכל הצבעה, ורק שהם נותנים את החותמת הסופית, זה בעצם השלב שאנחנו אומרים הנה יצא הסטנדרט בצורה רשמית. עד אז עדיין יכולים להיות שינויים בדרך כלל, אבל ממש קטנים, של כל מיני קומנטס של bug fixes כאלה. אז זו גם הסיבה שלוקח מינימום של 3/4 שנה מהזמן שהוועדה מוציאה את הדראפט, ש-WG21 מוציאה את הדראפט, עד שאנחנו אומרים שהסטנדרט יצא באופן רשמי. אז מה עושים בכל שאר הזמן, לפני שמגיעים להצבעות? מחולקים לקבוצות עבודה ככה יותר קטנות. אז אנחנו יכולים לראות פה את הסמול של מה שקורה בשפה, ואת הלייברי, מה שקורה ללייברי. אבל יש לנו, אגב, זה השקף הלא מעודכן, זה בלי קולור,
זה השקף המרוכל, עוד סטאדי גרופ, עוד אני מדבר על מה זה הסטאדי גרופ. אז יש לנו את ה-Walking Groups, את ה-Evolution Walking Group, Library Evolution Walking Group, שהן מחליטות על דיזיין, איזה פיצ'רים נכנסים, דברים כאלה. אז שם ככה יותר ב-High Level יחסית, עדיין גם כן מאוד על מה בדיוק, איך דברים התנהגו ודברים כאלה, אבל הם יותר הדיזיין, ואחרי שהם מאשרים פרופוזל, כל אחד בתחום שלו, אז זה עובר לוועדה הבאה, ל-Core Working Group או ל-Library Working Group בהתאמה, שהם אלה שעושים את עבודת הנמלים של ה... ממש קשה לטייל פה, זה מרעיש לי. כן, צריך לעמוד. אז הם אלה שעושים את עבודת הנמלים של באמת לוודא שהוורדינג לגמרי עד הסוף כמו שצריך, ככה, כזה code review, כן, review למסמך, שצריך שכל פסיק יהיה בדיוק במקום ודברים כאלה. שאלות בסוף, בסדר? אני אשתדל להזדרז לראות שאני מספיק, ואז... אז כל פייפר ש... כל שינוי לסטנדרט מתחיל באיזשהו פייפר, בפרופוזל. זאת אומרת, מישהו צריך לכתוב, זה לא שהוועדה יושבת ואומרת, אוקיי, בואו נעשה שינוי באיך למדה פונקשנס מתנהגות או דברים כאלה, ואז יושבים ומחליטים. גם אם זה הוועדה כולה בטוחה שזה הדבר שהם רוצים לעשות, עדיין יושב מישהו או ישבו כמה, יכתבו פייפר, יש נהלים, איך לקבל מספר עבורו ואיך איך זה אמור, איך אמורים להגיש אותו, ואז ידונו בזה, וזה מה ש... ויצביעו על האם מקבלים את הפייפר הזה. אם מקבלים אותו, אז מצוין, אז אפשר לעשות apply לשינויים שהוא מציע לסטנדרט. ואז כל פייפר כזה צריך לעבור את המסלול. אם הוא מדבר על השפה, אז הוא צריך לעבור את ה-Evolution Working Group ו-Core Working Group. אם הוא מדבר על הספרייה, אז את המקביל שלהם בספרייה, בלייברי. למעשה, מלפני חצי שנה, הפייפליין נהיה ארוך יותר, הוסיפו עוד תחנה ראשונית, שזה הסטאדי גרופס האלה, סטאדי גרופס 17 ו-18, של EWG אינקובייטור ו-LEWG אינקובייטור. אז זה כזה סוג של פרי-פרוססינג. אגב, נוהגים לקרוא להם אוג'י ולוג'י. אז לפני חצי שנה, בפברואר, לקראת הישיבה שהייתה בקונה, הסתכלו, אמרו, אוקיי, יש הרבה יותר מדי פייפרס, אין סיכוי שנצליח לעבור עליהם בצורה מסודרת, וחבל על הזמן שייקח ל-Evolution Working Groups לעבור עליהם. אז שמו איזושהי תחנה קודמת, שבעצם כל פייפר חייב לעבור דרכה. שוב, בהתאמה, אם זה על השפה, אם זה על הספרייה, אז בהתאמה. והם עושים איזשהו ככה sanity check ראשוני, אומרים לפעמים אומרים, אוקיי, מעולה, פייפר מעולה, בואו נעביר את זה לוועדה הבאה, בתור, ל-Evolution Working Group או ל-Library Evolution Working Group. לפעמים הם אמרו, תשמע, הכיוון טוב, בוא אבל תשפר את הדברים 1, 2, 3, במקום ש-Evolution Working Group יצטרכו לתת את אותו הפידבק מאוחר יותר בתהליך. ואחד הדברים, יש כאלה שגם הם אמרו להם, תשמעו, זה לא הכיוון בכלל, צריך להיות מוכנים גם לאפשרות הזאת. ואחד הדברים הממש יפים שקורים זה שהם אומרים, פייפר מעולה, יש עוד שניים אחרים שגם כן מסתכלים על אותו אזור, על אותו כיוון, בואו תאחדו את המאמצים שלכם ביחד, תמצאו משהו שתהפכו את זה לפייפר אחד שככה מייחד את היתרונות של כולם, ואז גם כן מרוויחים שחוסכים זמן, הפיצ'ר מגיע הרבה יותר בשל
Evolution Working Groups. אז אלה Study Groups ככה די ייחודיים, אבל למעשה Local Paper מתחיל ב-Incubator, הרבה Papers מגיעים ל-Study Groups הספציפי שעוסק בנושא הספציפי, או לפעמים ה-Incubator יאמר, זה משהו ש-SG1 צריכים להסתכל על זה ולתת פידבק. זה משהו ש-SG16 צריכים, אלה שמתעסקים בטקסט. אז ככה יש פה כמה בולטים, SG1 מתעסקים בכל הנושא של קונקרנסי, אז שרדים, סינכרון, כל מיני ארכיטקטורות של של נו, של distributed computing ודברים כאלה, זה מסתכלים על הרבה דברים כאלה. SG7, אני הולך לדבר עליהם, אז מתעסקים ב-reflection, עכשיו בעצם מסיימים את הבנייה של ה-reflection TS, המסמך, אני חושב כבר בהליכים של הצבעה, זאת אומרת, המסמך כבר בעיקרון חתום, רק צריך שיצביעו וה-national bodies יאשרו את זה, ויהיה reflection TS. וכבר עובדים על Reflection TS V2, כי יודעים שהסינטקס שזה בנוי כרגע זה לא מה שאנחנו רוצים לראות, אז כבר עובדים על V2, ואולי ל-23 זה כבר ייכנס ממש לסטנדרט. מה עוד? יש שם ממש קשור שזה... אוקיי, עוד כאלה מעניינים, יש לי פרטי, אז Human Machine Interface, שבעצם מתעסקים בנושא של הוספה של ספרייה גרפית לסטנדרט לייברי, ומשהו שהתחילו לאחרונה, טיפול באודיו. אז זה דברים שמסתכלים עליהם. הטולים, גרייס דיבר פה בקינוט, אז אנחנו כולנו מכירים. מתעסקים, אז עכשיו הם בעיקר עסוקים אוקיי, מה אנחנו עושים עם מודולס, איך באמת הטולים הולכים להתמודד עם זה. SG16 זה מתעסקים בטקסט, או יש, לפעמים קוראים לזה פשוט יוניקוד, כי זה הדבר המרכזי שהם עושים, להסתכל על איך אנחנו מטפלים ביוניקוד בשפה, אנחנו יודעים שהמצב לא מרשים במיוחד, בלשון המעטה, ובאמת יש המון עבודה שבתקווה ל-23 כבר תיכנס. ו-SG20, לפני שאני עובר ל-20, רק שתי מילים על 21, 21 נוספה עכשיו, כמו שראינו, אחרי בקולון, ברגע שהחליטו להוציא את קונטרקטס מ-C++ 20, אז יצרו סטאדי גרופ שהתעסקו בנושא הזה, ככה יתרכזו באמת בכל ההחלטות שקשורות לזה, כדי להוציא אולי TS, בכל מקרה בתקווה של 23 זה כבר יגיע מבושל כמו שצריך. SG20, שוב, סטאדי גרופ ככה קצת חריג מהאחרים, אולי הכי שונה מכולם, הוא לא מוציא, היעדים של הסטאדי גרופ הזה זה לא לשנות שום דבר בסטנדרט, זה education, זאת אומרת זה מה אנחנו ממליצים למרצים למיניהם, איך ללמד את השפה. אנחנו יודעים שזו בעיה לא טריוויאלית, אז אנחנו אומרים איך ללמד למתחילים, איזה נושאים כדאי להכניס לדברים בשלבים מתקדמים יותר וכולי וכולי. אז אז בואו נדבר על הפייפרס שלי. אז כשלפני חצי שנה, כשהודיעו על הסטאדי גרופ הזה, שסטאדי גרופ 20, education, קריס ליבלה, שהוא הקו-צ'ר של הוועדה הזו, כתב בלוג פוסט מעניין, כולל גם הרבה המלצות על כל מיני ריסורסים, בעיקר וידאו ביוטיוב ללימוד,
ואמר, אוקיי, כל מי שמעניין אותו הנושא של, של education, בואו אנחנו פותחים mailing list, mailing list פתוח, אגב, זה לא הדבר הטריוויאלי, רוב ה-study groups וה-working groups, יש להם כל מיני mailing lists משלהם, אבל הם סבורים, זה רק למי שחבר בוועדה של הסטנדרט, או יש כאלה שאם היית שם, אם היית בישיבה, אז כן אפשר, כן אפשר להכניס אותך, אבל לא פתוח לציבור הרחב, כל מיני חוקים של איזו ודברים כאלה, אבל זה, זה כן mailing list פתוח, כולם יכולים להצטרף, לקרוא, להגשת לארכייב. אז הצטרפתי, קצת דיונים, אמיר נפל עליי משם לארגון של הוורקשופ במהלך הכנס, ויש מסמך בתהליך של בנייה, P1389, שבאמת על הגיידליינס שאנחנו רוצים להציע. אז זה המסמך, זה המצב של המסמך כרגע. אפשר לראות שיש פה הרבה תודות, כן, כאלה שאפילו הכותרת לא קיימת. יש פה גם הרבה דברים שכן קיימים, אבל באופן כללי, מה אנחנו מציעים, באיזו צורה ללמד, שקונסט יהיה הדיפולט וכל מיני דברים כאלה. אז זה המסמך, ויש לו כל מיני, כמו שראינו, יש כל מיני תודו. אז אמרתי, אוקיי, בואו, כדאי להוסיף, לתרום, ראינו, יש שם שלושה שכבר תרמו לשם חלקים מהמסמך, אז אמרתי, בואו נוסיף גם את זה. אז זה היה על, זה על הקטע על הפריפרוססור, שאומרו, כן, בני CPP, אז זה השם של הסקשן הזה. אז זאת אומרת, בואו, אל תלמדו על הפריפרוססור, מי שעכשיו מתחיל עם השפה. ב-C, זה מה שצריך ללמד את זה. ב-C++, לרוב הדברים יש לנו תחליפים הרבה יותר טובים, לפחות לדברים שמתחילים צריכים, אולי יש דברים שמתקדמים צריכים, אולי לא. יש רק דבר אחד שכן צריך עדיין מהפריפרוססור, include. לא, כאילו, ואז if not def כדי להגן על האינקלוד, אנחנו לא נגיד שם פרגמה once, כי פרגמה once זה לא סטנדרטים, זה מסמך של הסטנדרט, שמגיע מהסטנדרט, אז לא נגיד פרגמה once. אז אמרתי, אוקיי, מעולה, המסמך הזה מנוהל בגיטאב, פתחתי pull request. פתחתי pull request, ואז קריס כותב לי, נחמד, אבל צר לי לומר לך, אנחנו כבר לא מקבלים pull requests, אמרו לנו בסטנדרט שאנחנו צריכים להתיישר לכללים, וכל דבר, כל דבר, כל שינוי למסמך חייב גם הוא לקרות על ידי פייפר אחר. אז בואו, מה אתה, תכתוב פייפר? אמרתי, אוקיי, אהלן וסהלן. אז כתבתי פייפר. והנה את הפייפר נראה. כן, הנה. אז ככה, למי יצא לקרוא איזשהו פייפר? אוקיי, אז ככה, כמה דברים ששווה להדגיש, להכיר, במיוחד מי שמעניין אותו להשתתף במאמץ המתוכנן להקים פה national body. פייפר, יהיה לו תמיד מספר בהתחלה, שזה המספר הרשמי, כך כך מתייחסים אליו. P זה אומר שזה פרופוזל, יש מסמכים רשמיים יותר אז הם מתחילים ב-N. בעבר כולם היו מתחילים ב-N באיזשהו שלב והחליפו את זה, ורוב הפרופוזלס מתחילים עם P. את המספר מקבלים, יש איזשהו נוהל למי לשלוח את הבקשה, מי ששם אחד מהאנשים בסטנדרט קומיטי שמשמש בתור אטומי קאונטר ונותן, הוא מחלק את המספרים וצריך לתת לו ככה כמה פרטים, אליו גם מגישים בדיפולט, אליו גם שולחים את המסמך המוכן כדי לבצע את ההגשה הרשמית,
וזה אומר שאם הוא, ברגע שהוא מאשר, יש איזשהו דדליין של בערך חודש לפני לפני הישיבה הבאה, ואז זה אומר שזה נכנס לרשימה של למיילינג של לקראת הישיבה הבאה. אז P1748, R0 זה אומר שזה הרוויז'ן הראשון, כן? אנחנו סופרים מ-0 כמובן, וזה אגב טיפ כללי, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על פייפרס מהטריפ ריפורטס ודברים כאלה, הפייפרס האלה הרבה פעמים כבר יהיו ברוויז'ן 4, 5, כל מיני כאלה, והרבה פעמים ברוויז'ן הזה, אנשים כבר שמים רק את הוורדים, רק את השינויים למילים של הסטנדרט. תודה שלך. ואז אנחנו מסתכלים, אנחנו, אוקיי, מה השתנה פה, איך המילים פה קשורות למה שכתוב בכותרת, זה ממש לא ברור, וזה בסדר, כי גם בתוך הקומיטי מעטים האנשים ש... ידעו לעשות את הדבר הזה, גם שם יש את המומחים לוורדינג, אז באמת כדאי להסתכל על רוויז'נס קודמים של הפייפר, ושם יהיה בדרך כלל באמת מוסבר מה המטרות, מה רוצים להשיג, איך הקוד, איך היינו כותבים את הקוד בלי זה, איך כותבים את הקוד כיום, דברים כאלה. אז במקרה הזה הפייפר די פשוט, כן, אין פה יותר מדי מה להסביר על דיזיין ודברים כאלה, אבל זה ישר לוורדינג, ושוב, גם כן, זה בדרך כלל מה שיקרה, באמת כזה כמו מעקב אחרי שינויים כזה, כל אחד מעצב את זה טיפה אחרת, אבל בגדול זה הפורמט, בדיוק באיזה סקשן זה צריך להשתנות, מה למחוק, מה להוסיף, ואז באמת, אז בסופו של דבר מה שאני אומר פה זה דברים שאני מניח שכולנו מכירים, אבל לא נעבור על זה בזריזות. כן, דיפיינים רגילים, יש לנו שזה קונסטרקטור. אגב, הקודינג סטייל פה, אם אתם לא אוהבים אותו, זה בסדר, גם אני לא אוהב אותו, אבל הייתי צריך להתאים את עצמי למסמך. כל מיני דברים כאלה אחרים יכולים להיות אינם, משהו שאמור לשמש רק בתור איזשהו אינליין פאנקשן, אז פשוט אינליין, משהו שזה ככה איזשהו פונקציה גנרית, אז יש לנו בשביל זה טמפלייט, בסיפוספס 20 אפילו אפשר לכתוב את זה עוד יותר קצר, עם אוטו, ובסופו של דבר אז יש לנו בקלוד ואיף אנד דף, את שאר הדברים אנחנו אומרים, אל תפילו את זה על המתחילים, שיהיה להם עוד מספיק זמן לסבול בהמשך. אוקיי, אז יש עוד קצת זמן. דבר ראשון, הפייפר הזה עדיין לא מדבר על 20, הוא מזכיר את 20, עוד רגע, כאילו, זאת אומרת, הבייסיק שלו הוא עוד לפני 20. זה חלק ראשון. החלק שני, כל עוד שאין אף אימפלמנטציה, אז אולי קצת מצחיק. אבל שוב, שאלה, מה? נכון. אבל שוב, אפילו לא הזכרתי את המקרואים האלה, כי זה משהו שבדרך כלל לבגינר אין כל כך סיבה לגעת בזה. אוקיי, בסדר, איף אנד דף, אוקיי, לא, מגיע לי הניטפיקינג הזה, כן, ובהחלט זה מה שעושים בסטנדרט, אבל אוקיי, אז זה הפייפר. ואז אחרי שהגשתי אותו, אז אני פתאום לא זוכר בייזק איך אני שמעתי על זה, אבל איכשהו קריס כתב באיזשהו הקשר אחר, שבעצם המסמך הזה כבר לא ממש רלוונטי, החליטו לעבור בכלל למבנה אחר, במקום להפיל ערימה של נושאים
ולומר, אלה הנושאים שצריך ללמד מתחילים, לסדר את זה יותר לפי נושאים, ככה מודולר, טופיק דיזיין, אפשר להסתכל, הוא הגיש את הפייפר הזה באמת בישיבה האחרונה, אפשר לראות את זה, אז אין לי מושג בעצם מה קרה עם הפייפר הזה, אם עושים איתו משהו בכלל, לא קיבלתי תשובה. אוקיי. הפייפר השני, גם הוא קשור לאותו מסמך בדיוק, והוא המקום היחיד נראה לי שהמסמך כן מדבר על C++ 20. אז אם... types. אחד מהדברים שהמסמך הזה אומר, בן אדם עכשיו מתחיל ללמוד את השפה, אל תזרוק עליו בבת אחת את כל הטייפים שיש בשפה. מיותר לגמרי. תן לו את הטייפים הבסיסיים שהוא צריך, אחר כך הוא ללמד על שורט ועל לונג וכל מיני דברים כאלה, ואנסיין ואנחנו אומרים, E ודאבל, מספיק לתפות את הנושא של מספרים מסוגים שונים, בול, צריך. וקטור ומאפ, במקום ללמד מערכים, בואו נלמד את שני הקונטיינרים האלה, וככה ממשיכים את רוח הדברים מההרצאה של קייט גרגורי, Stop Teaching C, ובואו ישר להתחיל עם הכלים האלה, יש לי זמן לטפל בטקס בהמשך, ואז הטיפול בטקס, אז צ'אר וסטרינג, ולא צריך להסתבך עם הדברים האחרים, בתור ההתחלה. אבל אז אנשים אמרו, רגע, אבל הבעיה של צ'אר וסטרינג זה, דיברנו קודם שיוניקוד לא משהו, אז צ'אר וסטרינג יש פלטפורמות, ברוב הפלטפורמות, זה בעצם אפשר לשים שם UTF-8, והכל בסדר, וזה עובד, והכל עובד עם היוניקוד, אבל יש פלטפורמה פופולרית מסוימת, אני עובד במייקרוסופט הזה, ששם זה לא עובד, שם צריך להשתמש ב-WChar וכל מיני דברים כאלה, ואז, אוקיי, אז מה אנחנו מלמדים את הסטודנטים שלנו? אנחנו לא, תפסיקו להיות כאלה אנגלוצנטרים, יש עוד מדינות בעולם, גם שם יש סטודנטים. ואז אמרו, אוקיי, יופי, C++ 20 יש תשובה מיידרת. יש עכשיו טייפ שהוא ייעודי ל-UTF-8. זה כבר לא יהיה הבדל בין פלטפורמה לפלטפורמה. אז בואו נתחיל להשתמש בזה. בואו נלמד את זה בתור הדיפולט. ואז בא הפייפר שלי, ואומר, אוקיי, הכוונה מעולה, אבל היא ממש לא מעשית. שוב, גם כזה, זה התחיל בתור אישו באותו גיטהאב, וגם זה, אז קייס אמר לי, אוקיי, זה גם, זה חייב להיות פייפר. אז מה שהפייפר שלי אומר, זה אנחנו לא יכולים להשתמש בזה כרגע. מה זה כרגע? ל-C++ 20 זה עדיין לא שימושי. למה? כי השימוש של הדבר הזה, ואז הנה, אז פה אנחנו יכולים לראות, יש פה חוץ מאבסטרקט, יש גם איזשהו הסבר על מה המצב הנוכחי, שכרגע זה מה שאנחנו ממליצים, לומר למה אני חושב שזה לא נכון כרגע, כי אין איך לעשות עם זה input ו-output. אם אין איך לעשות עם זה input ו-output, אז זה לא מה שיעבור לסטודנט. אפילו הסטוד פורמט לא מטפל ב-Unicode כרגע, זה הכל הולך להיות בהמשך. אז עדיין ל-C++ 20 אין טעם, נחכה ש-HD16 יעשו את העבודה שלהם לקראת 23, ואז יהיה טעם לעשות את זה. ושוב, ה-Proposal Cloding, במקרה הזה זה בעיקר למחוק, בואו נמחק מהטבלה, אין טעם לדבר פה על לפני 20, אחרי 20, כרגע הטבלה הזו הופכת להיות טור אחד. להוריד מפה את כל הסיפור הזה של ה-UTF-A, וכן הצעתי להוסיף שככה לתת מילת עזרה לסטודנטים ולומר להם, תשמעו, ברגע שאתם יוצאים מאנגלית, הסיפור כבר הופך להיות מורכב יותר, או שזה יעבוד לכם או שזה לא יעבוד לכם, תדעו שזה מורכב יותר וזה נושא מתקדם יותר,
בתקווה בהמשך זה כבר לא יהיה ככה. אוקיי, עכשיו נקודה שעוד לא הזכרת קודם, זה כל פייפר צריך שיהיה מישהו שייצג אותו שם בוועדה. זה לא ששולחים פייפרס ואז הם יושבים ועוברים על זה אחד אחרי השני. הנהלים הם שצריך מישהו שייצג את זה, ועדיף שזה יהיה מי שכתב את הפייפר, או אם יש כמה כותבים אז שלפחות אחד מהם יהיה נוכח שם לייצג את זה, כי סתם לשבת ולקרוא ואז אין את מי לשאול שאלות ושייתן הבהרות, ואולי אפילו כבר תוך כדי הישיבה להכניס תיקונים, זה לא הדבר היעיל בעולם. אז הם מצפים שתמיד יהיה מי שייצג. אני לא נסעתי לשם, אבל כן מצאתי מתנדבים שהסכימו, אמרו אוקיי בסדר, אנחנו נייצג את המסמך הזה. במקרה של שני הפייפרס האלה שהיעד שלהם זה SG20, אז קריס שאמר לי בוא תכתוב, אז אמרתי אבל אני לא אהיה שם, הוא אומר בסדר אני אציג אותם. עכשיו מה קרה עם זה ב-SG20? אין לי מושג, אבל יש פרויקט בגיטאב ששם גם כן מתנהל איזשהו מעקב אחרי כל הפייפרס, פותחים אישו על כל פייפר, זאת אומרת אם תלכו לקוד אין שם שום דבר, זה רק בשביל האישו, יש לינק ברפרנסים בסוף, וככה פתאום נזכרתי שרגע יש את הדבר הזה, ואז ככה תוך כדי הישיבה, זה ההדלכות היחידות שאפשר לקבל מהישיבה, כי לפי החוקים של איזו אסור לעשות לייב טוויטינג, אסור לעשות שום דבר, אבל זה מידע שכן בעצם סוג של דולף הקבוצה. ואז פתאום אני רואה ש-SG16, ככה אני רואה, יש פה שער 18, זה מעניין אותנו, אז אנחנו גם נסתכל על זה. ובגניס היה גם שם, אז הוא גם ואז הנה ההצבעה, אז כך נראית הצבעה. אוקיי, פייפר יש פרופוז, פשוט ההצבעה פה היא, האם אנחנו מסכימים לזה בלי שום שינוי, לפעמים עוד אנחנו עוד הישות של יכולות שאלות. ואז זו הצורה שההצבעה מוצגת, ניטרלי, against, מי שמתנגד, או favor, בעד, וה-S זה strong, אז strongly. אז כן, היה קונצנזוס, כולם אומרים, נכון, נו, אנחנו יודעים היטב שעוד אין מה לעשות עם זה, הכנסנו את זה רק בתור הכנה למזגן. אז SG16 הסכימו, לא חושבים שאני נשאר. אוקיי, וכן, דיברתי יותר מדי, ואנחנו מגיעים מהפייפר הזה, שיש עוד הרבה מה לדבר עליו, אבל אני אדבר עליו ממש בקצרה, ואני לא, ממש לא אעבור על כולו. הפייפר הזה, היעד שלו היה SG7 על הרפלקשן, שזה אגב גם משהו שתמיד בפייפר יהיה כתוב גם האודיאנס, אוקיי, כמובן. עכשיו פה כן יש ככה ממש רשימה של טיעונים. רוב הטיעונים האלה אגב לקוחים מהספר Design and Evolution of C++ של ביארנה סטרוסטופ, שהוא דיבר שם על פיצ'ר אחר, על פיצ'ר שחשבו להכניס ל-C++ 98, ושל keyword arguments, זאת אומרת האפשרות כשאנחנו מעבירים ארגומנט לפונקציה, לומר את השם שלו, ואז את ה, כמו שאנחנו מכירים שיש בהרבה שפות אחרות את האפשרות הזו, לכתוב את השם, ואז כבר לא משנה הסדר, אפשר שהכל יהיה דיפולט, ולעשות override back to default מסוים, כל מיני דברים כאלה. אז הציעו כזה דבר ל-C++, וביארנה מקדיש לזה שם שני דפים, שבהם הוא מסביר למה הפיצ'ר הזה ממש גרוע ל-C++. ועכשיו, ב-reflection, ב-reflection TS בעצם עושים משהו שבעיניי הוא קצת דומה, שהייתה אפשרות לעשות reflection על פונקציה ולקבל את השמות של הארגומנטים, השמות של הפרמטרים. ואז אני בעצם, אז כל סעיף פה זה ציטוטים ישירות משם, ואז הסבר שלי למה אני חושב שזה ככה, אם
למה אני חושב שזה רלוונטי או וכולי וכולי. ובסופו של דבר ההצעה שלי הייתה שרפלקשן כזה אי אפשר לעשות או מקונסט איבל פונקשן, כי זה מכל מיני סיבות שאולי לא הסברתי מספיק טוב, או מתוך הפונקציה עצמה, שתוך הפונקציה עצמה זה גם ככה השם נגיש, אז זה המקום שאפשר יהיה לעשות את זה רפלקשן. כן, נתאר לעצמי. אז זהו, זה גם כן, זה התחיל מאימייל ששלחתי לדייביד סנקל, שהוא אחד מאלה שמובילים שם את הנושא של ה-Reflection TS, הוא הרבה מהפייפרסים שלו, ושוב, אז כתבתי לו אימייל, הוא אמר, אני כמובן לא כל כך מסכים, אני מאלה שכתב את זה, אבל יש לך טיעונים מעניינים, כדאי שנדון בהם, בוא תכתוב פייפר כדי שאפשר יהיה לדון בהם. אמרתי, אני לא אהיה, לא, אני, בסדר, אני אייצג את זה. אז כתבתי פייפר, אוקיי, זה דיברנו, והנה התוצאות. אז כמו שאפשר לראות, אז הדבר שעומד פה פייפר זה פרופוז, בגלל שגם ככה, לא היה שם וורדינג בסודר. אז היה, אז מזמין, כן, אבל סלווי, כל מי שתרם קוד לקוד פתוח, למשל ללינוקס כמנהל או דברים כאלה, אז הוא יודע שקוד ריוויו יכול להיות לפעמים קצת אכזרי. אז זה בינתיים. אז בקיצור, הדבר המרכזי שאני רוצה שניקח מהדבר הזה זה שזה אפשרי, אפשר לכתוב פייפרס, חלקם אולי יצליחו להשפיע, חלקם אולי לא, אבל מה? וכן, אפשר ללמוד מזה.